גדל בבת ים, בנם של יעקב וסימה. בגיל 7 הופיע לראשונה כסולן במקהלת בית הכנסת השכונתי. הוא למד במוסדות חרדיים, אבל תמיד רצה להופיע ולשיר. במשך שנים הוא ניסה להוציא אלבומים, ובעיקר היה זמר חתונות מאוד מאוד מצליח. באלבום הרביעי הגיעה הפריצה הגדולה עם השיר שמה בני. הוא נשוי ליעל ויש להם 3 ילדים. ערב טוב, יניב בן משיח, מה נשמע? ערב טוב, ברוך השם. איזה כיף שבאת, אה? איזה זכות. תודה. תודה רבה לך, שהזמנת אותי. בכיף. היה לך מסלול לא קל, באמת. רצית ונלחמת והוצאת אלבום ועוד אלבום, אבל רק עם שמה בני הגיעה הפריצה הגדולה. קודם כל, מאיפה היה לך את הכוח להמשיך אחרי שאתה אלבום ראשון לא מצליח, ואתה ממשיך ואתה נלחם ואתה... תמיד ידעתי הזורים בדימה, ברינה הקצורו. נכון, זה כל כך למה... נכון. זה, וזה נכון, זה לא עוד איזה... זה ממש ככה. וואי, מדהים. שאתה מקבל מתנה מאת השם, ומאז שאני מכיר את עצמי וגדלתי על התורה, אז אני יודע שבורא, שהשם יתברך תמיד, יש לו בשבילך את הנקודה, מתי ואיך ולמה. אז כנראה שאני צריך היה הרבה לעבור, הרבה בהגיע ברינה, ואני מברך על כך. ממש, היה שווה את המאמץ. היה מאוד שווה. הרבה נשברים בדרך. אני מודה לקדוש ברוך הוא. אם לא, הוא לא הייתי בשום מקום היום. זה בטוח, כולנו. ומה אתה חושב שהיה בשיר הזה שלא היה בשירים אחרים, שדווקא הוא כאילו הצליח? או שזה לא השיר, זה התזמון? לא, אני אגיד לך את האמת. אני חושב שבאתי בתקופה, שהקהל היה צמא קצת לטקסטים שיחזירו אותם ליהדות. למקורות. אני חושב ששמה בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת תימך, זה משהו אדיר להביא את זה לקהל, למשפחות, לילדים, וזהו. זה בעצם הפעם הראשונה שירון אילן גילה את זה, ואז הביא את זה לטלוויזיה. זה הפעם הראשונה שירון אילן, ומגיע לו את כל הכבוד שבעולם. שליחים נאמנים. קראת טוב. נכון. ושמה, זהו, מאז ששרתי, תראי, אני מדבר ואני גם מתרגש. בטח. ושמה בעצם, זהו, נפתחו השערים. ומה אתה זוכר מהתקופה של חתונות? יש בזה משהו... קודם כל אני... גם היום אני עושה חתונות. לא, זה ברור, אבל זה כבר היום מגיע, מביאים אותך, כי מביאים אותך, כי אני בן משיח, שכבר, זה כבר משהו אחר, זה להקח חתונות, זה... כן, ואז בציבור החרדי לא היה מקובל את השיר בזרחית. כן. זה לא היה מקובל, היה רק וויס, וויס, אויס, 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 אמרתי, מה עושים? שרת אויס, אויס, אויס? למדתי את זה, כן, 12 שנה. שרת אויס, אויס, אויס? שרתי אויס עם המפתח ונקדתי. איך אומרים ומה עושים. זה קשה. לא, בסדר. אבל עשיתי את זה מהדלת האחורית. מדהים. וכל פעם הייתי זורק להם עוד איזה שיר במזרחית. רגילה, הללויה, הנה מה טוב ומנעים. גדול. וכל פעם ככה עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, עד שזה נהיה 50-50. מדהים. חצי מזרחית וחצי בחסידית. ולאט לאט, והקהל התרחב, ברוך השם, וזהו, ורצו ממני שירים שלי. מדהים. כן. היית מגיע לחתונות והיו אומרים, רגע, מה עם שירים שלך? תעשה לנו איזה משהו שלך עכשיו, אין לי. ואין לי. אז עם השנים, אחרי 12 שנה, צורך, זה היה ב-2006-2007, אז החלטתי שאני כן עושה איזה משהו שלי, מקורי. זה מה שבעצם דחף אותך? כאילו, מה בעצם, מה בער בך לעצור? כן. אתה זמר חתונות, אתה מצליח, אתה עובד, הכל בסדר. אני לא באתי מהחסידית, שאני מכבד את המוזיקה הזאת. לא, ברור. מוזיקה, וואו. מדהימה. אברהם פריד, אני מעריץ שלו. כן. מוזיקה אדירה, אבל זה לא אני. כן, כן, כן. זה לא אני, ורציתי להגשים את עצמי. וכנראה, הזורים בדימה, אז הייתי צריך להשאיר את זה. אז לקראת הסוף, כאילו, של עד 2007, אמרתי, די, אני כבר לא יכול עם זה. לא יכול, זה לא אני. ואז הלכת להקליט אלבום בטורקיה, למה דווקא טורקיה? להקליט בטורקיה. אמרת, היא כבר אז, כבר עד הסוף. היא כבר אז עד הסוף, להקשיב את החלום. עד הסוף. היה מרגש? מאוד, מאוד. אני... כל הנגנים היו נגנים מקומיים? הכל נגנים מקומיים. עבדתי על זה שנה, שנה וחצי. מה, אבל כל פעם נסעת, חזרת? נסעתי וחזרתי 3 פעמים. זה לא כמו שהיום, אתה שולח את הקובץ ושולחים לך, צריך לנסוע לשם. ורציתי גם ככה לחוות את החוויה הזאת. בטח. ואיך המשפחה, איך אשתך קיבלה את זה שאתה פתאום נוסע לה? אשתי, אני הכרתי את אשתי, מה זה הכרתי את אשתי? זה היה שידוך. אבל אני הופעתי בהילולה שלה, בבסלי, שזה ד' שבט. הזמינו אותי לשיר, שעוד לא הייתי יניב אל משיח הגדול. גם עכשיו אני לא גדול. אבל עוד לא הייתי כזה מפורסם, אז...
אז שם היא הייתה בעזרת קשים, ומישהו, דרך מישהו, אמר, אתה רוצה שידוח? אמרתי לו, כן, הבחור הגיע לפרקו. בן כמה היית? בן 19. יאו, הגיע לפרקו, בן 19. לא, אבל למדתי בישיבות, אני לא באתי מהרחוב. כן. למדתי, סיימתי את הישיבה, עכשיו צריך להתחתן, וזה בא בדיוק בית השם. ו? והיא קיבלה אותי רק בגלל זה, מהאהבה הזאת, שהיא רצתה מישהו זמר, שמח, מישהו שמשמח את עם ישראל. זה לא היה כאילו שאני מתחתן עם מישהי, ואני צריך ללמד אותה שזה הדרך של החיים, ובואי תתרגלי לזה. היא אוהבת את זה, היא נלחף לו צמחה עד היום. גדול. עד היום. מדהים, טוב, חיבור מעט השם, אבל איך היא קיבלה את זה שפתאום אתה נוסעת לה לטורקיה וזה, זה כבר... לא, היא אהבה את זה, הכל התחבר. ברוך השם. ברוך השם. בוא נחזור רגע לילדות. איך הייתה הילדות שלך בבת ים? מדהימה. אני מתגעגע לשם. אני הייתי שם לפני... איפה גרתם? באיזה אזור? ברחוב שפירה, ליד הים. אנחנו גרנו ברחוב הרצל עליהם. יש את בן גוריון, שי עגנון ושפירה. מבת ים. גם גרנו בבת ים. הייתי מתפלל בשבט אחים. אני הייתי לפני שבועיים, עשיתי שם בר מצווה, ולא הייתי שם 30 שנה. וואו. עשיתי שם בר מצווה, הזמינו אותי לעשות בר מצווה, בבית הכנסת שגדלתי. מדהים. חצי שעה אני רק בוכה. ואני לא יודע למה. קיבלתי פתאום כזה פלשבק. וכל כך התרגשתי. והרב של הבית הכנסת היה, והוא הזדקן. וואו. והוא ראה אותי, ואני רק בוכה. מרגש. ובא לשמחה, הוא אומר לי, טוב, בוא תתחיל. כאילו, רגע, הבאת אותי, תן לי רגע לנשום. וואי, מרגש. כן, הזיכרונות זה הדבר הכי טוב. זיכרונות זה הדבר הכי טוב. אבל גדלת בבית דתי, שעם הזמן הוא הלך באמת והתחרד, נכון? כן. הבית כולו, וההורים תמכו בזה שרצית להיות זמר? לא. לא. אמא שלי אמרה, אתה תהיה חזן. חזן, תרב עם זקן. כן, חזן. וזהו, כן. משפחת אלבז, אמא שלי, שאני מרוקאים, בכלל. בכלל. אתה רק זקן, תחזן, תגיד דברי תורה. אמרתי לה, בסדר, אין בעיה. והיום? היום היא מתגאה בי, זה הבן שלי, זה הבן שלי. אבניני, אבניני, ברור. ובגיל... היא מרצה היום והיא עושה הפרשות חלה. כן? כן. יפה. בלנית 40 שנה, 50 שנה גם. מדהים, זכות. כן, אז היא כל הבן שלי, הבן שלי. מספרת לכולם. מאום. יפה מאוד. בגיל 15 הוצאת את האלבום הראשון שלך. 15 זה לא ילד שיש לו קופה ואין לה כסף. מה, כן, השקיעו עליי. מה, איזה מישהו והשקיע את הכסף. יאמר לזכותו, זה הרב ציון רבי. אם את מכירה את סידור עבודת השם. ברור. עכשיו זה נמכר כבר למישהו אחר, אבל דאז זה היה שלו. זה הסידור שלנו. זה היה היסטוריה, אז הוא אמר, אני רוצה להשקיע על הבחור הזה. מדהים. ובחור ישיבה לקח אותי, וזה לא הצליח כל כך הדיסק הזה. בסדר, כי עוד לא היה הזמן. כן, זה לא היה הזמן. אבל לא משנה, אבל צריכיתי לעשות לעתים שם. התחלת בעצם באמת בתוך, כיוונת לקהל הדתי, ולאט לאט פתחת את זה? זאת אומרת, איך זה בהתחלה הייתם? אני קיבלתי לשמח את עם ישראל, איפה שאני הייתי. כן. בזה שלי, לא חשבתי שזה יבוא. אפרופו ירון אילן, מאז שהייתי אצלו, אז אנשים התחילו לשמוע, שמה בני מוסר אביך, ולנסה הלילה ולחבור העולם, וכו' וכו' וכו', ואני לא בחרתי את זה, זה מה שהשם נתן לי. שכולם ביקשו לשמוע אותי. מדהים. כן. והשינוי המוזיקלי הגיע כי גם אתה השתנית? זאת אומרת, קראו שינויים גם אצלך? לא, אני, כאילו, אני תמיד מתאים את עצמי לדור, לקהל, לזה, אבל תמיד נשאר במקורות. שומר על המקורות. קצת עושים קצת יותר דנס, יותר קצת דברים, וזה, אבל תמיד שאני מוציא איזה שיר, שומעים את יניב. אף פעם אני לא בורח. אז בואו נדבר על הראש בעננים, הוצאת השיר, הראש בעננים, ודווקא לא כל כך קיבלו את זה טוב במגזר החרדי, יש אפילו תחנת רדיו שהחרימה אותך. אנחנו היום חברים טובים. כן, עשיתם סולחה. אבל הבנת על מה הם כעסו? לא. לא. לא, הבנתי ש... תראי, אם מי ששמע את זה, זה הקהל שלי. בין אם זה חילונים, בין אם זה החרדים, כולם, כולם אהבו את זה. אהפו על זה, כמו שאומרים. אין שם שום דבר על אהבה או משהו... לא תרבותי, יש פה רק שמחה לבן אדם. יכול להיות שלא אהבו את זה, שזה בסדר. וקיבלתי את זה, כאילו, אז בסדר, אז לא אוהבים, לא קרה כלום, אל תשמיעו. אבל זה לא פגע בך, זה קשה. זה פגע לי בילדים. או... את יודעת, שמתחילים עם הפוליטיקה, או... וזה, ומתחילים לעשות איזה רעש, אבל ישר, מה, הבנתי, שכאילו הם גודל... התבאסו מזה, או שזה, באיזה מובן? תראי, אם זה היה... בא לי מהרבנים של השטח,
ומהקהל, אז הכל בסדר, הייתי אומר, וואי, תחשוב קצת. וחשבתי. ואני אומר, על מה? על מה ולמה? אבל מכיוון שזה בא מארבעה, חמישה אנשים, שהיום הם חברים שלי, וסלחתי להם, והם ביקשו גם סליחה, והם אנשים מדהימים, אז זה בית השם, ככל שאתה גם, שאתה גדל, לא יודע, אומר לכם, לא יודע, אולי זה ככה, אני אגיד לך את האמת, זה יצר הרע. היצר הרע לפעמים מנסה אותך. זה לא הם. זה מת השם, לפעמים הוא רוצה לראות אותך, אם אתה כועס, אם אתה לוקח ללב, אם אתה נכנס עכשיו בדאון. וכן, ואני לא משקר, היה לי ככה איזה כמה ימים, מה רוצים, מה זה תראה למישהו. אבל ככה זה, שבורא העולם שמגדיל אותך, תדע שאתה בזכוכית גם מגדלת, לאלה שלא כל כך נוח להם חיים טובים. אמן. אז למדתי לקחת את זה, והיום באמת, כשאתה מוציא שיר, אתה חושב כאילו? אני חושב, אני אגיד לך את האמת, כשאני מוציא שיר, זה קודם כל, זה לקדוש ברוך הוא. אז אין לי מה כאילו להגיד, היום אני ככה, מחר אני ככה, אני פה, דוך. אני דוך. זהו. הכי טוב. כן, אני משמח את עם ישראל, זה לא משנה את מי. משמח את עם ישראל בשירה שלי, בקול שלי, לקרב, לרפא. זה הכל. מרגיש שזה ממש השליחות שלך בעולם? ברור כך, אין לי משהו אחר לעשות. מדהים. אני לא יודע לעשות שום דבר, אולי קצת לבשל, אבל אבל נדבר, חוץ ממוזיקה... אל תגיד קצת, שמעתי עליו בשביל מתחבש, אבל אנחנו נדבר. אבל חוץ ממוזיקה, זה החיים שלי, אני מרגיש בזה שליחות. מדהים. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, בסדר? שמחה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד אנחנו חוזרים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, נמצא איתי הזמר יניב בן משיח. אתה יודע, באמת, ההצלחה שלך הגיעה מאהבת הקהל. אתה בנית את עצמך מהרחוב, מהאנשים, מהקהל. מה קורה היום? היום זה גם ככה. כן, אני... אבל כל הקורונה, ובגלל הקורונה אני שואלת, אין הופעות. הקורונה אין זה באמת השם. אתמול בכל הזמן שואלים אותי, מה יש לך להגיד? אז אין לי שום דבר מה להגיד, יש רק להגיד שמי שנתן את זה, הוא גם ידאג לזה. נכון. ואין רעש שיורד מלמעלה. נכון. זה מה שאני יודע. נכון. כל כך עברתי דברים בחיים, וכל בן אדם עובר, כל אחד בחבילה שלו. כן. אז למדתי שאין דבר רע, כי זה משהו שאף אחד לא יכול להסביר. זה ברור, אבל במובן האישי שלך, שאתה לא יכול להופיע עכשיו, ואין את המפגש עם הקהל. אז אני רוצה להגיד איזה משהו. מי שאין בו תורה, הוא בבעיה. אני מסכימה איתך כל כך. מי שאין לו תורה, הוא בבעיה, כן. זה כדורים, זה לשתות, זה עוללות, אבל זה משהו שמחר אתה חולף וזה חוזר. אתה לא מטפל בבעיה. ממש ככה. אני חושב שהלימוד תורה שלי, זה מה שמציל אותי, ואשתי, והילדים, והמשפחה, ואני לא משקר שגם אני רוצה את הקהל, וגם לי יש את הנפילות. אבל מה שמרים אותי, זה רק התורה. מי שאין לו תורה, הוא בבעיה. ממש. ואתה מצליח ללמוד כל יום? אני כל יום, אני לומד שעה. כל הכבוד. כל יום, אני מקפיד על זה. חשוב. משתדל. חשוב. משתדל. טוב, אבל אולי זה גם זמן לנצל את זה לעשייה מוזיקלית, אולפנים יותר. עשיתי המון, והקלטתי, כן, יש לי במגירה. קוריאלה. כן, רק שנצא לשמח, אבל שוב פעם, כשבן אדם מחובר לתורה, אז כל איזה שערה שבא, כל איזה גל שבא, מישהו, פעם הרב שלי לימד אותי, זה מה שהוא אמר לי, הרב בניהו שמואלי, אם את מכירה, ירושלים. הוא מגיל שבע הייתי, הוא אמר לי, איך יכול להיות שבא גל ולא מעיף את כל הסלעים? כי אנחנו סלע, אתה צריך להיות כמו הסלע, שהסלע הוא לא זז. אז כשבא איזה מגפה, שבא איזה משבר, ואתה זה הסלע, ואתה האיתן, שהתורה היא מחיה והיא מחזיקה, אז שום גל לא יכול להפיל אותנו. בעזרת השם, שנזכה להחזיק חזק בסלע. אמן. נכון. כל העשייה המוזיקלית שלך, הילדים שלך לומדים במוסדות חרדיים, כן. משפיע, מפריע? לא. לא, מקבלים לא, באהבה. לא, מקבלים את זה באהבה. לא, לא קשה למסגרת. ממש לא. אני מעורב בהכל, אני בא למסיבות שלהם, לדברים שלהם. אז למוסדות אין בעיה. אה? לא, למוסדות עצמם אין לא, בעיה. לא, אין שום בעיה, למה? לא. הפוך, מבקשים מהם, תגיד לאבא שיבוא. תגיד שיעשה לנו איזה שיר, שיכבד אותנו, שיעשה איזה תמונה עם המנהל. גדול. כן.
תשמע, הכרת את אשתך יעל, כן. היית זמר חתונות, בסדר, הילולות וזה, פתאום קהל מעורב, זה כבר משהו אחר, איך היא קיבלה את זה? לא, היא קיבלה את זה עוד הפעם, כשהשורש הוא בא בהבנה, ובא בשמחה, אני לא בחרתי את זה. אני, יש לי שליחות לשמח את עם ישראל. היא לא דואגת. ממש לא. יפה, מה, אתה עושה עבודה טובה, אתה נותן לה ביטחון. היא יודעת בדיוק מי יש לה בבית. יפה מאוד, ברוך השם, חשוב מאוד. בסדר, מידת הביטחון אצלך הטובה כנראה. וגם יש לך מלא שיתופי פעולה. עשית עם המון המון אמנים, האחרונה עם מושיק אפיה. נכון, צדיק, איזה בן אדם. אין על מושיק, איזה מושיק זה. חייבים להביא את מושיק לתוכנית. את חייב באמת. ממש, ברור. אולי תתקשר אליו שיבוא. בן אדם וקסים, זמר גדול. ענק. בן אדם, איזה יראת שמיים. אני לא סתם, אני אומר, מחובר למקורות. נכון. זה כיף. נהנית. זה זכות. מה יש לך לספר על השיר? איזה שיר? תכבוד, נו, השבת. וזה מדבר... שבן אדם שכל השבוע הולך ותורח, וסוף השבוע הוא בא, והוא מכבד את האישה, והיא מכינה את השולחן. אחרי כל השבוע בשבת, את מדליקה נרות, אני הולך לבית הכנסת. מסדר את השולחן, אני נכנס, ושר לך את השיר שאת אוהבת, שלום עליכם. בקיצור, יפה. אני ישר מתרגשת, שירים שבת, וזה ישר אני, וואי. השבת זה הברכה, השבת זה הברכה. השבת זה הברכה. באמת, אתה גדלת בתוך זה, אתה לא מכיר משהו אחר, אבל אני גדלתי כמובן גם בלי, ואני לא יודעת איך אפשר לחיות. אני רוצה להגיד לך שהניסיון הוא דווקא לנו, שלא ראינו. מסכימה? היצר מכל הכיוונים. אז הרבה תפילות. מה אתה אומר באמת? איך אתה עומד מול... היום אתה כבר גדול, יש לך משפחה וזה. לא, לא, יש את הניסיונות, זה כל הזמן. גדל איתך. וגדל, וזה גדל, ואתה אומר, ראיתי כבר הכל. לא ראית עוד כלום. לא ראית עוד כלום. ולומדים. לומדים עם החיים, מתחזקים. אבל איך באמת, מישהו שגדל עם השבת, וזה משהו שברור לו, איך הוא מצליח שתגיע שבת, והוא עוד הפעם יתרגש? תמיד, אני יכולה להגיד, אני שומרת שבת 9 שנים? מה זה 9 שנים מהחיים שלי? זה כלום. כן. אז כשמגיע שאני מיום רביעי בשעה, אני מסיימת פה, מתחילה להקניע אותי, אני כבר שם, אני פה, אני לא פה, אני בשבת. בסדר, אז אני, לא יודע, יש חברות שאומרות לי, זה יירגע לך, זה יעבור לך, אבל לא יודעת, מקווה שלא, בזכות השם שלא יעבור אף פעם, אבל איך באמת מצליחים דווקא מי שגדל בתוך המסגרת להביא את ההתלהבות הזאת? אני לא אשקר שלפעמים, כאילו אחרי 5 ימים שבשבוע שאתה עובד, וקל, ופתאום, מה, בית הכנסת עכשיו? כן. אותו דבר, כביכול. כביכול, כן. עוד הפעם, ויגידו לי, טוב, תעלה. מה תעלה? כל השבוע עשיתי את הגרום, מה תעלה? איפה תעלה? אתה אוסף את עצמך, שם איזה שיר טוב, מתלבש, עושה ככה איזה כוסית, עושה לחיים. עם האישה, עם הילדים. נושם, והשבת מתקרבת אליך. מדהים. זהו, זה הכל. יפה, טיפ טוב. אין קל, אין קל. אין קל, לעבוד את השם זה לא קל. ברור. נכון. טוב, יפה. גם בעניין החזות שלך, אם גדלת בתוך מוסדות חרדים וזה וזה, זה גם משהו שקצת השתנה לך עם השנים. אתה לא שחור לבן קלאסי, חליפה, מגבעת. אני לא, מגבעת לא. אף פעם לא שרתי עם מגבעת. הצטלמתי עם מגבעת. אוקיי. אבל מי שמכיר אותי, אני תמיד הייתי מתלבש. גם בתור בחור ישיבה, המכנסיים שהיה שלא מסכימים, הייתי שם. אתה יותר סקיני. אני אוהב את זה, לא יודע, אני אוהב את זה. היה פעם את הפנסים האלה ארוכים ורחב, ואז אחרי שבא אומר, מי שילך עם זה, אני זורק אותו מפה. אז הייתי הולך עם מה שצריך, רק הייתי יוצא מהישיבה, שם את המכנסיים. הייתי אוהב את זה. אני תמיד הייתי אוהב את זה. לא משהו שבגלל שהיום אני ככה, לא. את יכולה לראות אותי פעם עם שחור ולבן, את יכולה לראות אותי קצת מודרני, אבל כמובן שהכל לפי דרך השם. לא, ברור, פשוט נעליים של אלכסנדר מקווין. אני לא רב, לא בסדר, הרבה, אני לא רב. לא הרבה, אני רואה, יושבים פה מולי עם אלכסנדר מקווין. ומה זה אומר עליי? שאני יודעת להגיד שזה נעליים של אלכסנדר מקווין, זאת גם שאלה. תראי, אני אגיד לך. תראי, אם אני הייתי איזה רב, ולרב יש סמל. נכון. ולשוטר, להבדיל, נכון. יש סמל, ולחייל יש סמל. אז ככה אני צריך להיות. אבל לא זכיתי להיות את זה, אבל זכיתי להיות משהו אחר.
אז אתה עדיין חייל ממני. בצבא השם. אה? אתה עדיין חייל בצבא השם. אני רק חייל בצבא השם, אבל לא המועיל מועיל, ואל תסתכל בקנקן, נכון. אלא מה שיש בתוכו. יפה. ומי שקורא אותי ומכיר אותי ואת הדרך שלי, ואת השירים שלי, ורואה את התוכן, אז יכול גם להבין שאני אוהב להתלבש. כן. אני אוהב להתלבש. זה לא דבר. זה לא בושה. לא, אבל מה, אני לא חייב להתלבש משטריימל ושחור ולבן. לא, לא מהירים לך זה לא. לא, פעם. פעם היו קצת מהירים, כן. מה, וזה, אני רוצה להיות אני. זה הכל. אני נהנה מזה. כן, והיום כבר לא. לא. ברור. טוב, אתה מאמין שמוזיקה זה מוזיקה של כולם, שיכולה לחבר בין כולם, או שזה באמת מגדרי? מה פתאום? זה לכל העולם. זה לכל העולם, זה מחבר בין כולם. אין זמר בחילונים שאני לא אוהב להגיד את המילה הזאת, שאני התחברתי אליו והם התחברו אליי, זה שיכול לשיר סגנון אחר לגמרי, ואני שר ובא ממקום אחר, אם זה משה פרץ, משה קפיה, קובי פרץ, ליאור נרקיס, אושר כהן, ורבים וטובים, שסליחה אם שכחתי איזה מישהו, ולעשות את החיבור הזה, זאת אומרת שהמוזיקה היא תפילה, היא מחיה. לפעמים, להבדיל, כשאני מוזמן לכנסים של הרבנים, וזה, אז הרב מדבר, אז הוא אומר, תראו, אני אגיד לכם את האמת, יש לכם פה תזמורת, יניב בן משיח, עשרה נגנים, עכשיו אני אגיד לכם דברי תורה, ובאמת זה מעניין אתכם. באמת זה מעניין, אתם אומרים, רק שיגמור, רוצים לשמוע. אז שאלתי אותו, למה אתה ככה אומר, הרי זה מזלזל? הוא אומר לי, אתה לא מבין מה זאת השירה. יכול להיות שאני יכול עכשיו להרצות להם פה שעות, ונתן להם, וכולם נרדמים. אתה עושה להם בן אדם, בן אדם, פתאום לא מחיה אותו. בטח. והוא חושב על החיים שלו. השירה היא תפילה, זה רוחני. מה זה? זה רוחני. זה בדרגה גבוהה מאוד. זה ניגון, זה מה זה? זה רמה הכי גבוהה שיכולה להיות. רבי נחמן אומר. אבל נגיד אם אתה, אני יודעת שהקהל החרדי הוא קהל קצת קשה, הוא מאוד כאילו מקפידן כזה וזה. לא, זה לא הקהל. לא, בסדר, לא משנה, המסביב. זה המסביב. אוקיי, אבל אז לא היה לך... הפוליטיקה. נכון, אז ברגע שהתחלת להופיע... לצערנו ממש. אז ברגע שהתחלת להופיע במעורב, עשו לך בעיות בקהל החרדי? הקהל לא, הפוליטיקה שמסביב. הפוליטיקה, ברור שלא הקהל. כן, עשו ויצאו והכל בסדר. מה, זה הסתדר כאילו, או שפשוט יש מקומות? מה זה הסתדר? אני לא התייחסתי הקהל שלי והדרך שלי, ורק הוא. מונעים ממך הופעות? אה? מונעים ממך הופעות? זה יכול להגיע למצב כזה? בהתחלה זה היה, לפני הרבה שנים. היום, ברוך השם, השתבח שבו לעד. אז אתה מופיע גם וגם. שיש לך דרך ואתה מאמין בה, ואתה יודע מי אתה, וקודם כל, זה לשמח את השם יתברך, ולקדש את שבו ברבים. אחרי זה, הכל פתוח לך. כשאתה בא בטרוונטה שיראו אותי, ואני אעשה ככה, ואני אעשה שיר כזה כדי שיעבו אותי, ואני אצטלם בצורה כזאת כדי שיקחו אותי, אין בזה ברכה. שיבוא איזה רב שבעולם, ויגיד, תיקחו אותו, ויואב אותי, והדרך שלי היא לא טובה, לא אז כן. אני לא אצליח. נכון. אז בטח ובטח אם באים כמה פוליטיקאים, שרוצים רק את הבמה שלהם כדי להצטייר, שהם הצדיקים. יש לי רק אותו, הוא יודע בדיוק מי אני. אז אתה מופיע גם וגם? אני מופיע גם וגם. ברוך השם. כן. טוב, בוא נדבר על בישול. יאללה. מה, אתה אוהב את המטבח? זה תרפיה. תרפיה מטורפת. תרפיה, אני חולה מטבח. מה אתה אוהב לבשל? הכל. מה, ממש? בישולים? תבשילים. השבת, בעזרת השם, אני מארח 25 אנשים בבית שלי, את ההורים שלי, את האחים, את הנכדים, את הדודים. זה המשפחה הגרעינית, אבל רק המשפחה הגרעינית. כן, רק המשפחה הגרעינית, אבל באים הרבה. כן, פשוט משפחה הגרעינית, ברוך השם. אבל באים הרבה, אני מבשל בשמחה. אתמול כבר עשיתי שוק. כן? עם הבת שלי, קנינו מכול, ו... כן? ואחרייך אני הולך לבשל. מה, מה, נו, צפר, צפר, תן רעיונות, מה? הולך לבשל זנב, הולך לבשל מרק חרירה, כי זה חורף עכשיו. טוב, אולי אני אעשה גם? וחמין טוב, וחמין אסדו. וואו. ובשר ראש, ודגים, ודג כזה, ודג... איזה דגים אתה עושה? ברור, אתה חריף. טונה, אני מאוד מאוד אוהב. טונה, וואלה. חריף מאוד. טונה אתה עושה חריף? רק חריף. נו, נו. בורי, סלומו. כן. אשתך מבסוטית. מה, מאושרת. רגע, אז אתה מכין את השבת?
לשמחתי, כן. די. אני מכינה הכל תמיד, צהריים לילדים, הכל. אתה המטבח עליך? אני הכל. לא חלילה שהיא לא רוצה, זה אני הוצאתי אותה. לא, מצוין, למה, למה, זה לא רק בקורונה, זה היא ככה? היא מבשלת מדהים. רגע, אבל זה לא רק בקורונה, אני שנייה עושה לא, סדר. לא, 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 זה כל החיים. ככה אתה, זה הזוגיות. מאה שנה התחתנתי איתה, היה שנה שהיא עשתה לי ודאגה לי, עד היום כמובן. כן, ברור. אבל מה שקשור לאוכל, ופתאום אמרתי לה, תני לי פעם אחת, תני לי פעם אחת. ראתה כי טוב. זהו, ומי שעברה אומרת, רק את האוכל שלך. וואי, כן, איזה כיף. זה כיף, זה תענוג. טוב, אז מתי אתה בא ללמד את עודד? כי הוא חביתה לא יודע. אז אתם מוזמנים אליי, באהבה. יש לך בעל מדהים. ואני אוהב אותו מאוד, ואני מעריץ שלו. צדיק, הענבה שלו, והמקצועיות, שזה מתנה מאת השם. נכון. שיהיה לכם חיים מאושרים, עד 120, ואתם זוג מדהים. אמן, אמן. אתם הוזמנים אליי. אנחנו נבוא. באהבה. נבוא, היא רוצה לבוא לראות את המשולים. היו אצלי, איתי לוי, משה. גדול. ליאור, ירון היה אצלי כמה פעמים. אבל אני רוצה לבוא לראות לך ממשל. לא מעניין אותי רק לאכול, אני במטבח, אני אוהבת לראות. וולקאם. אני אבוא למטבח. ברוכים הבאים, אני מאוד אשמח. סקור, אני אבוא. זה מפחיד אותי. טוב, שאלת סיום. אחרי כל כך הרבה שנים בתעשיית המוזיקה, הצלחות, הכל, יופי. כן. מה הדבר שהכי מרגש אותך? אם אני אגיד שמתקשרים אליי ולשמח את החולים, אני שמע רוצה לפרסם את זה. אז קודם כל, לשמח את המסכנים ואת החולים. זה דבר שמרגש אותי מאוד. לקבל טלפון מחולה שאמרו לו, שנשאר לו חודש או חודשיים לחיות, בוא תבקש את הבקשה שאתה הכי, בוא, שניקח אותך לחול, אם זה ילד אז דיסלילנד, ואם זה אישה מבוגרת לא עלינו ולא, שהיא רק על הסונים שלנו. ואומר לו, אני רוצה שתביא לי תניב ולמשיך, שישר לי פה ליד המיטה. זו הבקשה שלי האחרונה. אני בא ואני מתחיל לבכות. זהו, רציתי להגיד לך עכשיו. אני פה, אני נחנק. זה מאוד מרגש אותי, ועוד דבר, אם אפשר, לשמח את עם ישראל, כל פעם שמזמינים אותי במה, יום הולדת, חתונה, לפני שאני ככה במדרגות, תמיד יש לי בחילות. מי שמכיר אותי, כן, המנהל שלי בועז, יגיד לה, אני משתעל, אומר לי, 25 שנה, מה? טוב מאוד. לא יודע, זה עושה לי בחילות, ואני משתעל. זה טוב. זה מרגש. זה טוב. זה משהו. אני בעזרת השם שתמשיך להשפיע. תודה רבה. ושמח את עם ישראל. מה, זהו, סיימנו? סיימנו, ראית? היה כיף, תודה רבה. גם לי מאוד, באמת נהניתי. שאני שמח אתכם. תודה רבה שצפיתם בנו, תודה רבה לזמר יניב בן משיח, אנחנו ניפגש בתוכנית הבאה, לילה טוב.